פרשיות מטות ומסעי שמסיימות את ספר במדבר מגלות לנו ממדים חדשים בתורה שלא היינו מעלים אותם על דעתנו אלמלא שהם כתובים בתורה. וכוונתי כאן לפרשת הנדרים. פרשת הנדרים היא פרשה מיוחדת במינה, כי היא מראה את היכולת שיש לאדם לחדש מצוות שהוא לא היה מחויב בהן. שהרי אדם ברגע שהוא נודר, שהוא מתחייב בהתנהגות מסוימת, או שהוא מתחייב להביא קורבן, או שהוא מתחייב להימנע מהתנהגות מסוימת, באותה שעה הדברים שלו הופכים להיות חלק מדברי התורה. אותו דבר לגבי דיני שבועה. אם אדם נשבע שלא יאכל בננות, אז אסור לו לאכול בננות. אבל התורה לא אסרה אכילת בננות. כן, אבל התורה חייבה את האדם לעמוד בדיבורו. וכאן אנחנו רואים שני מסלולים מיוחדים של טיפול בדיבורו של האדם. יש מה שנקרא התרת נדרים ויש הפרת נדרים. התרת נדרים זה כאשר אדם נודר, ואחר כך הוא רואה שהוא לא מסוגל לעמוד בהתחייבות שלו. אז הוא צריך לגשת לחכמים ולומר, הנה, אמנם נדרתי כך וכך, אני מבקש שתמצאו לי דרך לצאת מזה. ואז מוצאים לו מה שנקרא פתח. אומרים לו, אולי כשנדרת לא חשבת על סיטואציה כזאת וכזאת, לא חשבת למשל שהדבר הזה יפגע בחברים שלך, בהורים שלך, ואז אם הוא אומר, באמת לא חשבתי, אומרים החכמים, טוב, אז כיוון שזה לא היה כלול בכוונתך, אנחנו מבטלים את נדריך. זה נקרא התרת נדרים. יש גם אפשרות של הפרת נדרים, וזה קורה בתוך המשפחה. למשל, אישה נדרה, והדבר הזה גורם לקלקול בשלום הבית. אז התורה נתנה סמכות מיוחדת לבעלה להפר את הנדר, על מנת לשמור על השלום. אנחנו רואים עד כמה התורה מתייחסת ברצינות לדיבורו של האדם, עד כדי כך שכאשר יש לו התחייבות שקשה לו לעמוד בה, אז הוא צריך לפנות אל איזו אינסטנציה נוספת, לא רק אל עצמו, על מנת שיוכל להפר. כמה גדול וקדוש הוא דיבורו של האדם, כמה משמעותי הוא לפי התורה, שהאדם יכול ליצור קדושה מיוחדת של מצוות מיוחדות, רק מכוח דיבורו.